אז מה אני רוצה להגיד לך? שכאילו הוא היה פרא אדם, אבל פרא אדם. וכמה? הוא בן חמש, חמש וחמש. אבל לא, לא תדע בעשר. אבל היום הוא, היום הוא בן שם. Thank you.
the sun set, Tiberias ceased its labors and welcomed the Sabbath. Thank you.
הבאתי פה לפני, אני הבאתי מעולה, אני אעמוד פה.
לא, הוא לא אמר רוצה לגנוב. איזה אנשים ישרים אתם. הוא אמר
מצוין. כל הזמן אמרתי לה, זה לא נכון, זה לא נכון. Oh.